החקלאות יודע, רק הכסף פה קובע. שר החקלאות יודע, רק הכסף פה קובע. אז מפסיקים עם זה עכשיו ולא שותים יותר חלב. מפסיקים עם זה עכשיו, לא שותים יותר חלב. כן, מפסיקים עם זה עכשיו ולא קונים יותר חלב. מפסיקים עם זה עכשיו, לא קונים יותר חלב. 3 מוצרי חלב ביום, חיים שלמים של גיהנום. חלב למרכז הארץ, העגלים קשורים ברגליהם ללא יכולת לנוע, ככל הנראה מתוך שיקולי נוחות של המגדל, אבל בניגוד מוחלט לרוח חוק צער בעלי חיים. סמוך לעגלים הפרות מתבוססות בצואה ובבוץ, אחת מהן שוכבת כפי הנראה חולה. גם זה בניגוד מוחלט לכללים הנהוגים בענף, תוך חשש לפגיעה קשה בטיב וחלב. ובכל זאת, אף שכבר לפני חודש הועברה תלונה למשרד החקלאות הממונה על חוק צער בעלי חיים, איש לא פעל נגד המגדל הזה. משרד החקלאות הוא במקרה הזה חתול ששומר על השמנת. הוא מייצג את התעשיות החקלאיות הגדולות ואת העניין שלהן לנצל בעלי חיים. מצד שני, הפקידו בידיו, שלא בצדק, את הנושא של צער בעלי חיים. בדיון שהתקיים הבוקר בכנסת העלו ארגונים למען בעלי החיים תלונות קשות נגד משרד החקלאות שלא מפרסם תקנות למניעת צער בעלי חיים, מה שמאפשר פגיעה מתמשכת בחיות המשק. זוהי כבר רפת אחרת, אחת הגדולות בארץ, רפת השרון. במשך חודשים תיעדו תחקירניות מול החיות לחיות את השגרה ברפת שלטענת פעילי הארגון כרוכה בפגיעה קשה בפרות. כאן מתועדות הפרות כשעולים על צווארן בלי יכולת לזוז, תנוחה שהן נתונות במשך שעות. כזה דבר, פרה שמתאבדת? כסף פה קובע! שר החקלאות יודע, רק הכסף פה קובע. שר החקלאות יודע, רק הכסף פה קובע! שר החקלאות יודע, רק הכסף פה קובע. אז מפסיקים עם זה עכשיו ולא שותים יותר חלב! מפסיקים עם זה עכשיו, לא שותים יותר חלב. שר החקלאות יודע, כאן הכסף רק קובע. שר החקלאות יודע, רק הכסף רק קובע. חלב שייך לעגלים, הוא לא רכוש מתעללים. חלב שייך לעגלים, הוא לא רכוש מתעללים. החלב גורם לסבל, לפרה וגם לעגל. החלב גורם לסבל, לפרה וגם לעגל. מפסיקים עם זה עכשיו, לא קונים יותר חלב. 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 כמה עגל הוא תינוק, הוא רוצה חלב תינוק. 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 התחקיר של עמותת תנו לחיות לחיות ששודר השבוע בחדשות ערוץ 2 חשף שוב את האסון הגדול שמחביאים מאחורי קופסאות לבנות של חלב וגבינה, מאחורי ציורים חייכניים של פרות באחו, מסדרות צרות אומללות הכלואות כל חייהן עד קריסתן, והגלים המורחקים מאמותיהם הבוכות שעות אחרי שנולדו, כשגורלם ידוע מראש וכשמותם מבטיח רווח כלכלי. לכמה סבל אנחנו גורמים לבעלי החיים, יצורים חיים נושבים וכואבים עבור האוכל שלנו.
איך ייתכן שתעשיית החלב בגיבוי משרד החקלאות דואגת לנצל את בעלי החיים ככל הניתן, וזאת רק בשביל שאנחנו נשים חלב בקפה, נקנה גבינות שמנת מובחרות ונהנה על חשבון אמהות שילדיהם נקראו מחיקן רק כדי שלא ינקו את החלב שנועד עבורן מלכתחילה? למה אנחנו נותנים יד לשעבוד? בשנת 2014 אנחנו שמים את החיים במרכז. אין קיצורי דרך בדרישה לא לפגוע באלו שכל כך חלשים מאיתנו. אין חוצפה גדולה יותר מאשר לדרוש שלא ינצלו אותנו, האזרחים, בזמן שאנחנו תורמים לתעשייה שמנצלת יצורים חלשים מאיתנו פי כמה וכמה. חלב פרה הוא לא חלב והוא לא מזון טבעי לבני אדם. לא משנה איך נסתכל עליו ומה נחשוב. שתיית חלב היא שוד. שוד האם מהחלב שמיוצר בגופה. שוד האם מהעגל שהמליטה לאחר שהוזרעה בכפייה. אני חייב להגיד לכם, בחודש האחרון יצא לי לשמוע ממספר אנשים שמתנגדים לשחרור בעלי חיים, והם טענו שבשנת 2013 זאת הייתה השנה של מלחמת טבעונות. השנה נגמרה והטרנד חלף. אני מסכים איתם. 2013 נגמרה והטרנד חלף. עכשיו מתחיל השינוי. עכשיו מתחילה העבודה. הגיע הזמן שאנשים מבוגרים יפסיקו לשתות חלב לתינוקות. השנה היא כבר 2014. השנה כולם ידעו